אנחנו בתוך רוחות המלחמה, בתוך הרעשים והבומים, ואנחנו מקדישים את השיעור שלנו הערב נטו לניצחון עם ישראל, גאולה לעולם. עם ישראל ינצח, אז יהיה גאולה לעולם. זה הכותרת של השיעור שלנו הערב, גאולה, גאולה, גאולה. קודם כל, איך זה מתחבר למה שלמדנו שבוע שעבר בפרק ל"ז, שמצווה מקדשת 4 דברים בגשמיות. יהודי שעושה מצווה, הוא מקדש חפץ, למשל עכשיו שולחן הזה שבו אנחנו לומדים תורה, אז העץ הזה הוא לא עץ רגיל שנמצא על האילן, זה עץ מיוחד, נכון? כן. זה עץ מיוחד, זה עץ שבו מונח ספר של תורה. להניח שם שלא יהיה רעש. הגוף שלנו שמניח תפילין, היד, הפה שלנו, המזון, לוקחים אוכל. ראיתי שיחה של הרבי תשי"א, הוא מביא את הרבי רש"ב שאומר שיהודי, הרבי רש"ב היה השבת, אנחנו חוגגים את יום ההולדת של הרבי רש"ב, חשוון, שבת מיוחדת. אומרים שהרבי רש"ב, שהוא היה הולך לדאצ'ה, קצת לנוח, או בקר באיזה מקום, אומרים שהוא היה נדרש להגיע לאיזה מלון, מסוג כזאת או אחרת, היה לוקח איתו מזוזה, וקובע את המזוזה, כבר באותו יום, למרות שבחוץ לארץ, יש גמרא שאומרת, שבחוץ לארץ לא קובעים מזוזות עד 30 יום. שאל אותו הבן הרייץ, למה? אז הוא אמר, כי בשבילי הערך של שעה זה יום, והערך של יום זה שנה. זאת אומרת, שיום בשבילי זה כמו שנה, זה כבר שכאילו אני נמצא פה מעל 30 יום. אז הרבי רש"ב מסופר, שפעם אחת הוא לקח מזלג, הוא הכניס בתוך המאכל, ומשום מה מזלג לא נתפס בתוך החתיכת בשר, כמה שהוא ניסה לדקור. אז הוא אמר, כנראה שהמאכל הזה עוד לא מוכן להתברר. זאת אומרת שהחסידות מלמדת אותנו, שיהודי אוכל מאכל לא בשביל עצמו, אלא בעיקר כחלק מעבודתו, בשביל להעלות את הניצוץ שיש במאכל, שזה בכלל קונספציה אחרת, שבכל מאכל שאלוקים ברא יש ניצוץ, והתפקיד שלנו כיהודי זה לברר ולהעלות את הניצוצות שיש בתוך המאכלים. אז אדמו"ר הזקן למד שבוע שעבר, שלמה יהודי צריך לומר את מילות התפילה בקול בפה, למה צריכים ללמוד תורה בקול בפה, כדי שהפה שלנו יקודש על ידי האותיות של התורה. לכן הרהור זה לאו כדיבור דמי, אדם שמערער זה לא כמו דיבור, צריך להוציא את המילים בדיבור כדי לקדש את הגוף, לכן הגוף של יהודי הוא דבר קדוש. מספרים על איזה רב בניו ג'רזי, קראו לו הרב המון, שכל ערב ראש השנה הוא היה עם אשתו, לבקר בבית העלמין, ערב ראש השנה לבקר את ציוני אבות. אז הגיעו פעם אחת שבועיים לפני, אז הוא אומר לאשתו, אולי נבקר כבר עכשיו, תבקרי את אמא שלך. ואז שהוא מגיע, הוא רואה איזו קבוצה של אנשים עם איזה ארון, שבאים אליו ואומרים לו, אפשר להגיד קדיש. אז הוא עושה קדיש. ואז הוא רואה שהם מניחים את הארון והם הולכים. אז הוא ניגש אליהם, למה אתם משאירים את הארון ככה? הוא אומר, אנחנו שילמנו למישהו, והוא יגבור. הוא ראה לפניו מת מצווה. הוא אומר, אני צריך לגבור אותו, הוא אומר, גוי אחד יגבור אותו. אז זה גוף קדוש, זה גוף של יהודי.
אז הוא מתחיל לקחת עוד ולהתחיל לחפור. והוא בעצמו חופר וקובר. לקח לו שעות, אבל הוא מסר את עצמו בשביל... אנחנו רואים בימים אלה כמה אנשי זקה וכאלה מסירות נפש על דם, על חתיכה של מרקם, של רקמה, כמה מסירות נפש, כי זה דבר קדוש, זה גוף יהודי. אבל אחר כך, אחרי אירוע הזה, הוא לא יכול ככה שבוע, שבועיים, להתאפס, מה קרה פה? איך ההשגחה עשתה שהוא הולך לבית עלמין בשביל להגיד קדיש, קודם כל בשביל חמתו, ואחר כך מספרים לו שצריך להגיד קדיש, ובסוף הוא עוד קובר אותו. אז הוא התקשר לרב שלו. אמר, כבוד הרב, תסביר לי מה קרה לי בסיפור הזה. הוא אומר לו, אני אספר לך משהו. לפני 40 שנה, קודם כל שאל אותו איך קוראים לו. נתן לו את השם. אמר, לפני 40 שנה, כשהיית ילד, אבא שלך בא פעם לישיבה. ורצה להכניס אותך. ואמר לי שאין לו כסף. לא עובד, אין לו כסף, הוא לא יכול לשלם. מה עושים? אז אני התקשרתי למישהו שיעזור לי לשלם את השכר לימוד שלך, כי אני צריך את הכסף בשביל לממן את ההוצאות. הוא לקח על עצמו את השכר לימוד, וההוא שלקח את השכר לימוד, זה ההוא שקברת. אמר לו, לכן שאלתי אותך מה השם, כדי שתדע שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הוא עזר לך ושילם על השכר לימוד, והשם עשה שלא תהיה לו בעל חוב, אלא יום אחד אתה תעזור לו. אז מה זה גאולה? זה השיעור שלנו הערב. חז"ל אומרים ש248 מצוות עשה, הם כנגד 248 איברים. ו365 מצוות לא תעשה, הם כנגד 365 גידים. מה הקשר? אז השיעור יסביר 4 צעדים לגאולה, ואיך המצוות שלנו היום הן כל כך חשובות, לא רק בשביל ניצחון החיילים, אלא כל מצווה שיהודי עושה, או כל השפעה שיש לו על עוד יהודי, הוא מביא גאולה לעולם. או שלמדנו ביום חמישי, שכשאנחנו גורמים ליהודי אחד בתקופה הזאת לבדוק את המזוזות, הנה עכשיו היום הגיעו מזוזות מהתושבים אחרי שפרסמנו, 2 משפחות מזוזות פסולות, ויש להם בן עכשיו, בעזה. בקיבוץ? לא, יש להם עכשיו בן. פשוט הבוקר הסתכלתי על המזוזות. מזוזה פסולה, מזוזה פסולה. יצאנו עם המבצע הזה, כי הרעיון היה שהרבי רצה שכמה תושבים שאתם מכירים, תעודדו אותם לבדוק מזוזות. אבל זה שמירה, זה הגנה. יש לך, בכלל צריך שכל הזמן לדאוג אבל אז אני מספר לכם, חשבנו על הדבר הזה שיש להם חיילים, אין ספק שהמזוזות בבית קשרות והקדוש ברוך הוא שומר על כולם, אבל זה חשוב לעשות גם את הצעד הזה, כי הרי כל מצווה שאנחנו עושים, זה מחזק, זה שומר עוד יותר ועוד יותר. אז בואו נתחיל בנקודה הזאת, מספחים על איזה אחד הצדיקים, שאמרו לו שיש שמועה שמשיח מגיע. נו, מה עשה הצדיק? הוא פתח את החלון של החדר, הסתכל ימינה ושמאלה. אמר, לא, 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 לא. משיח לא הגיע. לא הגיע. שאלו אותו, למה צריך לפתוח חלון? בשביל לדעת אם משיח הגיע או לא. אז הוא אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר, כי בתוך החדר אני מרגיש את הגאולה. צריך לבדוק אם הגאולה גם נמצאת בחוץ. ואם הגאולה לא נמצאת בחוץ, אז זה לא גאולה שלמה. אז לכן הוא פתח את החלון, לראות האם בחוץ, גם שם יש גאולה. אז בשיעור הקודם אנחנו למדנו, שאני ואתה נשנה את העולם. כל אחד צריך לעשות דירה לקדוש ברוך הוא. כל אחד שעושה מצווה, עושה דירה לקדוש ברוך הוא. השאלה היא לא אם די שהגאולה נמצאת בפנים, בתוך הבית. השאלה אם אנחנו צריכים לפתוח חלון, ולוודא שגם בחוץ יש גאולה. זו השאלה הגדולה. כמו שהרבי אמר בשבת זה, בלך לך תשי"א, שכל יהודי הקדוש ברוך הוא דורש את הכוחות שלו, ואומר לו, נתתי לך כוחות.
האם אתה משתמש בהם בשביל להשפיע על עוד 7 יהודים, על עוד 10 יהודים, על עוד 5 יהודים, לא שנאמר, עכשיו זה ימי מלחמה, כל אחד צריך לחשוב כל יום על מי השפעתי היום לעשות עוד מצווה, כי אנחנו בסופו של דבר רשת, עם ישראל כולו קשור אחד בשני, שזה גם מתחבר גם לפרשתנו השבוע, וירא אליו אברהם, שאברהם אבינו אל תקרא ויקרא, אלא ויקחי. אברהם אבינו היה אחד בדורו, שכל עניינו היה לגרום לעוד אנשים לקרוא שיש אלוקים, כמו שהרבי מסביר במאמר י' שבט תשי"א, אל תקרא ויקרא, אלא ויקחי, שכל עניינו של אברהם אבינו היה לדאוג שעוד מישהו יגיד שיש אלוקים. מה הבעיה שלנו? ומה בעל התניא רוצה לפתור בשיעור שלנו הערב? למדנו עד עכשיו לתומנו שכל מצווה שאנחנו עושים היא מקדשת את העולם, מקדשת את הגשמיות, האוכל שלנו מתקדש, הפה שלנו מתקדש. הבעיה היא, מה זה שווה מה שאני עושה, כשאני רואה כמה שלא עושים? מה זה שווה? אולי בוא נוותר. זה לא שיש לך מצב שעל 1,000, יש לך על 1,000 אנשים שעושים, 2 אנשים שלא עושים. יש לך 2 אנשים שעושים, 1,000 שלא עושים. אז מה זה שווה כל המאמץ הזה? אדם קטן. האדם קטן ביחס לעולם. אז איך מגיעים מהמיקרו של הפעולה שלי אל המקרו? איך אנחנו מצליחים שהפעולות הקטנטנות שלנו יכולות ליצור שינוי בכל האנושות? מתברר שמה? יש תוכנית איך להגיע לגאולה. וזה מה שבעל התניא מסביר עכשיו, יש 4 צעדים לגאולה. 4 step to redemption. 4 צעדים לגאולה. צעד הראשון לגאולה, כל מצווה שאנחנו עושים, קטנה ככל שתהיה. זה צעד אחד, באותו רגע הזזת את כל הגלגל שמביא את הגאולה. למה? כי כל מצווה זה רצון השם. ברגע שעשית מצווה, לחצת על הכפתור שנקרא רצון השם. גילית את אלוקות בעולם בעוד נקודה. זאת אומרת, יש עוד נקודה בעולם שאלוקות התגלה. נגיד עכשיו אנחנו מקיימים פה שיעור, זה שאנחנו משתתפים, אלו שמאזינים וצופים, בכל העולם כולו, בכדור הארץ, השיעור הזה יש לו השפעה על כל כדור הארץ. למה? כי ברגע שאנחנו עכשיו מקדישים זמן ללמוד תורה, אנחנו לוחצים על רצון השם להתגלות בתוך העולם. זה צעד ראשון. צעד שני, כשבן אדם עושה מצווה, הוא מביא גאולה לאדם. למה גאולה לאדם? כשבן אדם עכשיו מקדיש זמן לשבת בשיעור, כשבשמיים סורקים את כל האנשים שיש, ורואים אותך יושב בשיעור, מה הקדוש ברוך הוא אומר באותו רגע? הוא עוצר עם הפנס, הוא אומר, האדם הזה עכשיו חי בגאולה. הקדוש ברוך הוא סורק את העולם, סורק את האנשים בכל שנייה, אנחנו יודעים עד כמה שהוא יכול. כל פעם שבן אדם עושה מצווה, הקדוש ברוך הוא שם עליו זום, ואומר, האדם הזה עכשיו לא רק חי גאולה, אלא הוא הופך להיות צינור של הקדוש ברוך הוא לעולם. דבר שלישי, גאולה לעם. כשאנחנו מקיימים מצווה, המצווה לא רק משפיעה על אדם אחד, המצווה משפיעה על כלל ישראל כולו. למה המצווה משפיעה על כלל ישראל כולו? כי ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את עם ישראל, יש משהו בתוך כל יהודי שמחובר ומתחבר לכל יהודי אחר, גם אם הוא רוצה, גם אם הוא לא רוצה. הקדוש ברוך הוא השתיל משהו, זה כמו ניקח דוגמה, טלפון, מתחבר ללוויין. מישהו יודע לומר כמה טלפונים מחוברים לכל לוויין? אבל כל הטלפונים
או כמות עצומה של טלפונים, סופגים ושואבים את התדר מהלוויין. אז זה לא משנה אם זה טלפון שלך, זה טלפון שלו, זה טלפון שלו, ברגע שהלוויין מזהה אותם, ולכן לפעמים אתה לא שומע את הטלפון, כי אתה נמצא באזורים של אין קליטה. מה זאת אומרת אין קליטה? כשאתה למשל בממד, או במקום חסום, מעלית או משהו כזה, הטלפון לא מצליח לזהות את התדר, ולכן אין קליטה. אבל כל הטלפונים מצליחים לשאוב מאותו לוויין. אותו דבר, כל מצווה שיהודי עושה, זה כמו לוויין שמשפיע על כל האומה. ולכן הרבי אומר שכשיהודי בודק מזוזות כאן, זה משפיע על יהודי בלוס אנג'לס שאין לו מזוזות. למה? כי כל המזוזות שבעולם קשורות אחת עם השנייה, וכל יהודי שמקיים מצווה, הוא מחובר ליהודי אחר. גם אם זה יהודי שעושה או זה יהודי שלא עושה. הדבר האחרון, אחרי שלמדנו שזה צעד לגאולה, אחרי שלמדנו שזה גאולה לאדם, ואחרי שלמדנו שזה גאולה לעם, עכשיו אנחנו נלמד שזה גאולה לעולם. לא מספיק גאולה לעם. צריך לפתוח חלון ולבדוק מה קורה אצל אומות העולם. הגאולה צריכה להגיע לכולם, הגאולה משפיעה על כולם, גם על החיות. בואו נראה את זה בלשון הבאה לתניא. על ידי זה תעלה גם כן כללות קליפת נורא שהיא כללות החיות של העולם הזה, הגשמי והחומרי, כאשר כל הנשמה בנפש האלוקית שבכל ישראל, המתחלקת ל60 ריבו, תקיים כל נפש פרטית, כל תרי"ג מצוות התורה. שכל נשמה שיש בכל יהודי שהיא מתחלקת ל60 ריבו, הרי יש 600,000 נשמות מרכזיות שהקדוש ברוך הוא ברא בהתחלה, וכל נשמה מתחלקת לכל כך הרבה פרטים, וכל גוף מקבל פרט אחד, ניצוץ אחד, וכשכל גוף משתדל לקיים את המצוות, לכן מספרים על אותו, אז באותו רגע ממש, מעלים את כל העולם כולו ועושים אותו דירה לקדוש ברוך הוא, וכך מכינים את העולם לגאולה. הרי כמו שמספרים על המשפיע, רמן פוטרפס, שהוא היה זמן ארוך במחנות העבודה בסיביר. למה? כי הוא הפיץ יהדות ועזר ליהודים. ואחד האסירים היה צוללן. והוא שיתף את חבריו האסירים בסיפור. מה היה הסיפור? אומר, העבודה שלו הייתה למשות אוניות שטבעו לפני 100 שנה במעמקי הים. כי בתוך האוניות האלה היו אוצרות. אז העבודה שלו היה להוציא אוניות שטבעו בים. החיים הבינו שאי אפשר למשות אוניות בחבל אחד. כמה שהוא יהיה, ואתה צריך כמה חבלים ולגעת בכמה נקודות. אז הם שלחו עשרות צוללנים, והיו סימנו תחילה את כל הזיזים באונייה. וקשרו חבלים קטנים לכל אחד מאלפי הזיזים שהיו באונייה. Le petit morceau de bois qui sort du bateau pour accrocher les cordes. לסיום משכו את כל החבלים ביחד, אלפים, והאונייה עלתה מהמצולות. מה למד מזה רמנדל פוטרפס? הוראה בעבודת השם. הוא אמר, בזמן הגלות העבודה שלנו זה לדאוג שהעולם הזה יתרומם. בשביל זה אנחנו צריכים לקשור מיליונים של זיזים קטנים. מה זה המיליונים? כל אחד עכשיו שיושב פה בשיעור, כל אחד הוא קושר זיז. כל אחד מאיתנו עכשיו קשר חבל. הרבי אומר לנו שאנחנו מסיימים ורואים עכשיו עם האירועים, שעם ישראל מסיים את עבודת הקשירה. העולם כולו עולה לקדושה לימות המשיח כמו האונייה. ולכן, חז"ל אומרים שבתורה שלנו יש תרי"ג מצוות, שזה כמו החבלים, לא פחות ולא יותר. מאיפה יודעים תרי"ג? כי כתוב תורה ציווה לנו משה, תורה גמטריה 611. ואיפה השתי מצוות הנוספים?
שתי מצוות שמשה רבנו הוסיף בעצמו, שתי הדיברות הראשונות, אנוכי, שהקדוש ברוך הוא הוסיף, אנוכי ולא יהיה לך, ואז יש לך תרי"ג. גם בציצית יש רמז לתרי"ג מצוות, ציצית בגימטריה 600, צדיק י' צדיק י' ת' 600. יש 8 חוטים בציצית, יש 5 קשרים בכל ציצית, זה 13, בגימטריית היד. לכן כתוב בבוקר בקריאת שמע, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. כשאתה מסתכל על הציצית, אתה נזכר במצוות השם. עכשיו המצוות האלו מחולקות לשתיים, שס"ה 365 לא תעשה, האיסורים שבתורה כמו אוכל לא כשר, ורמ"ח מצוות עשה, הפעולות שהתורה מצווה לנו לעשות באופן אקטיבי, כמו הנחת תפילין. הגמרא אומרת שרמ"ח מצוות עשה הם כנגד רמ"ח איברים, שסה לא תעשה כנגד שסה ימים של השמש, 365 יום, למדנו את זה ברמב"ם קידוש החודש לפני כמה ימים, כמה ימי החמה, 365. הזוהר מוסיף ששסה לא תעשה הם כנגד 365 גידים. עכשיו, כדי להבין מה הקשר בין הגידים לבין והמצוות, בואו נבין את ההשפעה של דברים אסורים על האדם. למשל, יש ארגוני בריאות בעולם שממליצים להימנע מפעולות שיכולות להזיק לבריאות, כמו מה למשל? אוכל לא בריא, עישון, אוויר לא בריא. יש חומרים שמכניסים לגוף. מעבר לנזק הגופני, יש גם נזק נפשי. אדם שמשתמש בעיניים שלו ורואה תכנים בעייתיים, או בן אדם שלומד דברים בעייתיים, כל זה יכול להזיק על הנפש. זה יכול להביא להתמכרות, זה יכול להביא לדיכאון, זה יכול להביא למחלות נפש, זה יכול להביא התפרצויות רגשיות. אנחנו רואים היום כמה בעיות יש בענייני נפש היום. זה יכול לנתק מהחברה. הרעיון הוא שכל מגע עם חומר מסוים או תוכן מסוים, אתה מכניס את זה בתוך עצמך ואתה משאיר רושם על הגוף והנפש. אם זה טוב, נכנס רושם טוב, ואם זה רע, נכנס רושם רע. עכשיו, הנמשל הוא שבתורה שלנו יש דברים שהם מוגדרים 3 קליפות הטמאות. בניגוד לקליפת נוגה, שזה משהו שאפשר להעלות לקדושה, זה קליפה שיש בה נוגה, נוגה זה גם מלשון אור, אפשר להרים את זה, לזכך את זה. כאן אתה מדבר על 3 קליפות הטמאות, שזה דבר שאין לו תקנה, דבר שהוא אסור לגמרי. כל דבר שבן אדם עושה הוא מייצר מעגל, הוא מייצר אנרגיה. כל פעולה שבן אדם עושה. הדוגמה הקיצונית לכך, למשל איסורי עריות. כשבן אדם מתחתן עם מישהי שאסורה לו, הוא נותן לה אנרגיה מתוך נפשו, וגם היא נותנת לו אנרגיה, וביניהם נוצר קשר, והקשר הזה אי אפשר לנתק רגע אחרי האיסור, אלא הוא ממשיך ללוות אותם הלאה, כלשון חז"ל קשורה בו ככלב. לכן התורה אסרה עלינו 365 פעולות, כי התורה טוענת שהאנרגיה של היהודי זה דבר קדוש, והוא צריך לשמור על האנרגיה הזאת בתחום הקדושה, ולא להוציא אותה בתחום הטומאה, כי מדובר בבזבוז של אנרגיה אלוקית, שזה נקרא ברוחניות שפיכות דמים. מרגע שבן אדם מבזבז אנרגיה אלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא שופך דם האדם באדם. ודבר נוסף, הוא מדביק בנפש שלו, וככה הקדושה של הנפש נפגעת. מסקנה ממה שלמדנו. מצוות עשה אמורות לממש את התכלית האלוקית שלנו לעשות דירה לקדוש ברוך הוא. פעולות אסורות זה בדיוק הניגוד הגמור של דירה בתחתונים, כי זה הטומאה שמונעת מנפש האדם להתקדש.
לכן 365 מצוות לא תעשה, הם מרומזים ב-365 גידים. מה הקשר לגידים? מה הקשר לעורקים? אומר הזוהר הקדוש, יש בגוף 365 עורקים של דם. הוא לא מביא שם איפה נמצאים העורקים, ואיך מגיעים ל-35, אבל אם זה כתוב בזוהר, אם רבי שמעון כתב את זה, אז ככה זה. עכשיו, מה למדנו בפרקים הקודמים? איפה נמצאת הנפש הבהמית שלנו? נמצאת בתוך הדם, כי נפש דם האדם. העורקים מוליכים את הדם לכל חלקי הגוף, וככה הם מביאים את הנפש הבהמית לכל חלקי האדם. 365 איסורי התורה, תפקידם לסנן את הדם, שבו נמצאת הנפש הבהמית, כדי שהנפש לא תטמא בטומאה הזאת, והקפדה מלאה, יהודי שנשמר שלא לעשות עבירות, הוא שומר על הנפש הבהמית שלו שתהיה טהורה ונקייה, ונותן לה את האפשרות להתקדש ב-248 מצוות עשה, מה שאין כן כל עבירה שבן אדם עושה, הוא מטמא את הנפש ומונעת ממנה להתעלות. עד כדי כך שראינו באחד השיחות של הרבי שקשורים קצת לתקופה הזאת, שלפעמים הקדוש ברוך הוא, האדם נענש בזה שהוא מאבד את מידת הביטחון. מה זה מידת הביטחון? כמו שכותב אותה הרייץ, כפי שהיא מובאת בהרבה מאוד ספרים. מידת הביטחון בשם זה שלמרות שיהודי לא רואה שום סיכוי על פי טבע, הוא עדיין מאמין בשיא השלמות שהולך להיות טוב, וגם מצב רוחו לא נפגע, שזו דרגה מאוד גבוהה, כך מתאר הרייץ, מרוב זה שיש לו ביטחון בהקדוש ברוך הוא שהכל הולך להיות טוב. אז לפעמים כשחוסר לנו בביטחון בשם, נכנס לנו פחד. אנחנו צריכים להתפלל ולבקש שיהיה לנו ביטחון בהקדוש ברוך הוא. דווקא בתקופה הזאת זה חשוב לנו לחזק את הנשים ואת הילדים, שהקדוש ברוך הוא נמצא, ואנחנו רואים כל כך הרבה ניסים אגב. כל יום, עד הערב אנחנו ראינו בקריית שמונה, ממש לפני שעה, בית כולו נשרף. השגחה פרטית ממש, לא היו נפגעים, כי לא היה שם המשפחה. בית שלם נשרף, לפעמים רואים ניסים ונפלאות ממש. רואים שהקדוש ברוך הוא שומר על כל אחד ואחד, למרות כל מה שלא מובן. בואו נקחה את זה בפנים. שסה לא תעשה להפחית שס הגידים של דם הנפש החיונית, שלא ינקו ויקבלו חיות. מה תפקידנו? למה לא עושים עבירה? כדי להישמר שהאיברים שלנו, או שהנפש שלנו, לא תיפגע מהטומאה של העבירה, שמהם נשפעים לא תעשה דאורייתא ודרבנן, ולא תוכל לנפש הרינת לשם. הרי בשבת למשל אסור לגזור ציפורניים. רק מה, אם בן אדם לוקח כלי לגזור ציפורניים בשבת, אז הוא עובר על איסור מן התורה. אם בן אדם עם השיניים, מקרסם יש אנשים שאוהבים לשים את האצבעות בפה, לקרסם ציפורניים, הוא עובר על איסור דרבנן. אז יהודי צריך לעבוד על התת מודע שלו, שבשבת הוא לא נוגע בציפורניים. למה? כי אסור בשבת לתלוש. ברגע שאתה תולש, אתה מנתק חיות. הרי גם בציפורן יש חיות. מה האיסור בשבת? למה אסור להכניס ציפורניים בפה? למה? מה הבעיה? כי זה דבר חי, זה יכול מחר לצמוח עוד. ברגע שאתה פותח ציפורניים, אז אתה גוזר ציפורניים, אתה מנתק חיות. בכל דבר, שיער זה אותו סיפור. אתה הולך לפעמים אני רואה אנשים הולכים בכביש, נוגעים ככה בצמחים. אז אני אומר להם, לא לגעת בצמחים, כי בשבת אם אתה תולש צמח, אתה עושה עבירה. לגעת מותר בלי לתלוש? גם להזיז אותם זה אסור. יש בזה משום מוקצה. אסור בשבת לטלטל פרח, ובטח פרח שצומח, שחי. גם פרחים סתם. רק אם אתה צריך לצורך מקום, וזה על השולחן, אז זה צורך מקומו, אתה יכול להזיז, כי אתה רוצה לשים צלחת בשביל אורח. אבל על דשא שאתה הולך. מי? על דשא שאתה הולך. לא, דשא זה נקרא אינו מתכוון בהלכה. זאת אומרת, זה כמו שהאדם הולך על השלג,
ובזה שהוא הולך על השלג, אז הוא עושה סימנים בשלג. הוא לא התכוון עכשיו לסמן משהו בשלג. הוא הלך, זה נקרא דבר שאינו מתכוון, וזה דרכו של אדם ללכת. אם הוא הולך על הדשא והוא מתכוון כן לתלוש, זה בהחלט בעיה. אבל כמובן, חז"ל אומרים לנו מלכתחילה, להיזהר מלעשות דברים שיכולים להביא תועלת. אדם אוכל בגינה בשבת. פסיק רשע, נכון, אתה אוכל בגינה בשבת. מה לא, אני רק רוצה ליטול ידיים. אתה נוטל ידיים, אבל אתה משקה את הדשא. אז אתה מצמיח בשבת. יש בזה משום צמיחה, זה אסור. זה מה שבעל התניא מדבר עכשיו, על עבירות, שבסופו של דבר לוקחות את הנפש של האדם למקום נמוך, והם חסמים בעצם, לרצה לקנות את הארמון. נו, העשיר התנגד. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה, אני רוצה לקנות חצי ארמון. לא כל הארמון. אבל גם החבר מתנגד. הוא אומר, אתה יודע מה, תן לי לפחות חדר. הוא אומר, לא מוכן. בסוף הוא מתחמן, הוא אומר לו, יש לי רק דבר אחד קטן שאני מבקש. מה אתה מבקש? הוא אומר, אני רוצה לתקוע מסמר באחד הקירות, כדי לתלות את החליפה. נו, בעל הארמון ראה שמדובר בבקשה מאוד קטנה, אז הוא אמר לו, בסדר, פה תתקע איזשהו מסמר, וכשתצטרך, תשים את החליפה שלך. בסוף הוא מגיע לארמון, מצלצל בפעמון, שואל השומר, מה אתה רוצה? הוא אמר שהוא קיבל רשות לתקוע מסמר בקיר, בשביל לתלות את החליפה. טוב, אחרי חצי שעה, עוד פעם מצלצל. הפעם הוא בא לקחת את החליפה, וככה הוא חוזר, פעם מביא את החליפה, חוזר חליפה, והוא מוציא את בני הבית משלוותם, וכל פעם לקח את החליפה, זהו, מספיק, עוד פעם חוזר. הוא אומר, בא לארמון, לחבר שלו, ואתה יודע מה, תיקח חדר אחד בארמון, עם איזה כניסה מסביב, ושם תתלה את החליפה, כדי שלא כל פעם תצלצל בפעמון, תשגע את כולם, מה כולם צריכים לדעת שאתה בדלת ורוצה לתלות את החליפה שלך. בקיצור, הוא קיבל חדר, הוא הביא את כל המשפחה, דרכם של יהודים טובים, הביא את המשפחה לחדר, והם התחילו לעשות רעש בבוקר, זה כבר לא רעש של פעמון, זה כבר משפחה שנכנסה לחדר, עושה רעש בבוקר ורעש בערב. נו, אומר לו בעל הארמון, מה אתה חבר שלי, אני אוהב אותך, אני נתתי לך חדר, אתה עושה רעש, אתה יודע מה, תיקח קומה אחת, יש לי כזה ארמון גדול, שם תוכל לשים את כל המשפחה, בלי לחץ. הוא קיבל את הקומה, הביא את החברים, עכשיו יש כבר מקום גם לחברים, יש מקום לחברים, מתחילים לעשות רעש, עוד יותר. אומר לו בעל הארמון, קח את כל הארמון, אני הולך למקום אחר, יהיה לי שקט. טוב, זה נשמע מצחיק, זה סיפור מצחיק, אבל מה הנמשל? אגב, מי סיפר את הסיפור הזה? זה לא סתם סיפור, זה לא איזה בדיחה באיזה מקום, זה סיפר אותו המגיד מקוזניץ', אחד המגידים הגדולים, כמו שהמגיד מדובנה, המגיד ממזריץ', המגיד מקוזניץ', המגיד ממקוזניץ' סיפר את הסיפור הזה. עכשיו, למה הוא סיפר את הסיפור הזה? זה נמשל יפה. מה לומדים מסיפור כזה? הנה זה למשל קטע מתוך השיעור שאפשר בליל שבת, לספר לבני הבית, שמענו בשיעור תניא, איזה משל יפה. בוא תשמע את הנמשל. מהו הנמשל? אומר יצר הרע מגיע לאדם, הוא רוצה לקנות את כל הארמון. הבן אדם מסרב, אומר לו יצר הרע, אתה יודע מה? תן לי מסמר קטן. האדם מתפתה להסכים, אבל אז היצר הרע מכניס דריסת רגל, ולאט לאט גורר אותו יותר ויותר, נותן לו חדר, לוקח קומה, ולאט לאט ככה הוא כבר נופל בזרועות של היצר הרע. לא סתם בן עזאי אומר במשנה בפרקי אבות, עבירה גוררת עבירה. לכן צריך לברוח מכל עבירה, למה? כדי שלא לתת לגיטימציה ליצר הרע, לדפוק מסמר. תראו מה שקרה לנו עכשיו במלחמה. מאיפה זה התחיל? הרי אם אנחנו הולכים 30 שנה אחורה, לפני ההתנתקות, מה שחוזרים היום, אלי סיני, גוש קטיף, היינו שם. הכל היה שם, היו שם יהודים. אז מה עשינו? עשינו אחורה, איבדנו כל כך הרבה קורבנות, כל כך הרבה פצועים, אנחנו עכשיו חוזרים בדיוק לאותם מקומות. לא יקרה שום דבר. להיזהר מהמסמר. זה מתחיל במסמר. בכל דבר זה מתחיל במסמר.
אדם צריך להיות, לא סתם כתוב, זהו גיבור, הכובש את יצרו. מה זה כובש? לא לתת לו מקום. אתה נותן לו מסמר. עכשיו, זה הטעות אגב של הרבה אנשים, כשאתה אומר להם לא לעשות ככה. אומרים לו לאט לאט, לאט לאט. הלאט לאט לפעמים הוא מסוכן מאוד, כי מי שמשחק עם הקצב של הלאט לאט, זה לא היצר טוב, זה היצר רע. היצר רע מאוד אוהב שטח אפור, הוא לא אוהב שחור לבן. אם אתה נותן לו שטח אפור, הוא כל הזמן יכול לשחק איתך. שטח לבן או שחור הוא לא יכול לשחק, זה או שחור או לבן. אבל כשאתה נותן לו שטח אפור, הוא משחק. בסוף הוא לוקח מפה ובסוף הוא לוקח את הכל. אומר בעל התניא, בואו נקרא את זה בפנים, בעצם, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו רמ"ח מצוות עשה, תפילין בראש, צדקה ביד, הליכה לבית כנסת. אגב, יש איזה ספר שנקרא ספר חרדים, כתב אותו רבי אליעזר אסקרי. בספר הזה הוא לקח את ה-248 מצוות, וקטלג אותם, איך שכל מצווה משפיעה על אחד האיברים בגוף. ,248 מצוות כנגד 248 איברים. אגב, יש משנה במסכת תועלות, אני לא יודע אם אתם יודעים. המשנה אומרת במסכת תועלות שיש 248 איברים באדם. 30 בפס הרגל. 6 בכל אצבע. 10 בקורסל. 2 בשוק. 5 בארכובה. והוא אומר שההגדרה הזאת מתייחסת רק לאיברים, כשאומרים בתפילה, ואיברים שפילגת בנו, מתייחסת רק לאיברים שיש בהם בשר. 248 איברים כנגד 248 מצוות. ובספר הזה הוא מקטלג. אז כל מצווה אמורה לקדש איבר מסוים בתוך הגוף. עכשיו בוא נקרא בפנים. רמ"ח מצוות עשה, להמשיך אור אינסוף ברוך הוא למטה, לעלות לו לקשר בו וליחד כללות הנפש החיונית שברמ"ח איברי הגוף, בייחוד גם הוא להיות לאחדים ממש, כמו שעלה ברצונו יתברך להיות לו דירה בתחתונים, להיות לו למרכבה כמו האבות. אחרי שעשינו 2 צעדים לגאולה, צעד הראשון נמנענו מלעשות עבירה, צעד שני עשינו הכל כדי לעשות מצוות, הגענו לשלב השלישי, גאולה לאדם. כשיהודי מקיים מצוות, מה קורה ליהודי הזה? מה קורה לגוף שלו? הגוף שלו נהפך להיות מרכבה לשכינה. מרכבה לשכינה, כמו אברהם אבינו, האבות איננה מרכבה. ואז כשבן אדם מרכבה, הוא נהפך להיות מרכבה לגאולה השלמה לעם. את הגאולה האישית של פלוני ואלמוני יכולים להביא גאולה לעם ישראל. עם ישראל מתחיל מיחידה אחת, מנשמה אחת. מי ייצג את הנשמה הזאת? מי הייתה הנשמה הראשונה? יעקב אבינו. הנשמה הזאת התפלגה לכמה? 600,000 נשמות יוצא מצרים. עם ישראל הוא קומה אחת שלמה. אומרים חז"ל שכל אחת מ-600,000 הנשמות האלו צריכת לקיים תרי"ג מצוות. הבעיה שלא תמיד אפשר לקיים כל התרי"ג מצוות במהלך החיים. בפרט היום שלנו בית המקדש השלישי עדיין. יש מצוות שעושה אותם הכהן. יש מצוות שעושה האישה. יש מצוות שעושה המלך. יש מצוות של שילוח הקן. למי כאן לא היה עוד שילוח הקן? יש, לא היה לך עוד מצוות שילוח הקן. למשל, יש, לא כל פעם בן אדם בוחר בדרך הטובה ומקיים כל המצוות. לכן אמרו רבותינו בהלכות תלמוד תורה, שכל נפש מישראל צריכה לבוא בגלגולים, עד שהיא תקיים כל התרי"ג מצוות, במעשה, דיבור ומחשבה. וכמו שאנחנו אמורים לקדש כל אחד מאיברי הגוף, אנחנו באופן מצטבר, כל נשמות ישראל אמורים לקדש את עצמם בתרי"ג מצוות. כי כל נפש מישראל, כשתצליח לקיים את התרי"ג מצוות, מביאה לא רק גאולה אישית, מביאה גאולה כפולה לכל העולם. אם כן, איך אנחנו מתמודדים היום שעדיין יש רבים מבני ישראל שלא קיימו תרי"ג מצוות? איך זה מסתדר עם מה שכותב בעל התניא? סליחה?
בגלות. אז הרבי אומר, לא רק זה, השאלה היא יותר קשה. איך העולם מתמודד לקבל את הגאולה עם רע שכל כך הצטבר בעולם? מסביר הרבי באחד השיחות, שבן אדם מקיים מצווה, הקדושה של המצווה נשארת בעולם באופן נצחי. וכל מצווה שעושים, למשל עכשיו, אנחנו יושבים בשיעור, המצווה הזאת שאנחנו מקיימים עכשיו, מצווה ספציפית זאת של שיעור תורה, היא מצטרפת לכל המצוות של הגלגולים הקודמים, ומתחברת כמו חוליה. והמצווה הזאת מחברת אותנו לחוליה שמגיעה עד הראשון שלמד תורה ממשה רבנו. כל מצווה שיהודי עושה, זה חוליה שמתחברת. מה שאין כן, הרע, עבירה שבן אדם עושה, מסביר הרבי בספר שערי גאולה, עבירה שיהודי עושה, שיהודי חוטא, הטומאה שבחטא לא מצטברת ונשארת מדור לדור. ובפחת אם הוא עשה תשובה, זה דבר שנעלם עם הזמן, זה כמו הדים, זה לא דברים שמצטברים. הקדוש ברוך הוא לא צובר את הרע שלנו היום לכל הרע שעשו בדורות הקודמים. זה רע שמתעדה, זה כמו עשן. לכן הרבי אומר, איך הקדוש ברוך הוא שוקל ובוחן את העולם? הוא צובר את הכמויות והאיכויות רק של המצוות. כי רק המצוות מצטברות לכל מה שעשו הדורות הקודמים, בניגוד לעבירות. אז ברור לנו שבמהלך כל הדורות, אם אנחנו לוקחים את ה-600,000 נשמות שדיברנו בהתחלה, שכולם באו מהנשמה המרכזית של יעקב אבינו, כולם קיימו את כל התרי"ג מצוות. 600,000 נשמות, במהלך כל הדורות, כולם קיימו את כל התרי"ג מצוות. אמנם כולם באו, הרבה חלקים באו בגלגולים, אז בדור שלנו, לכן הרבי אמר, בדור שלנו, נשאר רק פחים קטנים, אפילו את זה הוא כבר אמר, נגמרה עבודת הבירורים, אנחנו ממש ממש נכנסים לגאולה. זאת אומרת שהגישה שהרבי ביקש מאיתנו היום, זה שכל תפילין שאתה מניח עם עוד יהודי, או כל תפילין שאתה מניח לעצמך, או כל מזוזה שאתה עושה, או כל מאכילה כשרה, או כל ברכה שאתה עושה, מאוד יכול להיות שמשיח פתאום מגיע, אומר, בזכות המצווה שלך, אני עכשיו מגיע. אפילו סתם מישהו מגיד, לא מישהו צדיק ראש פה. כל אדם, כותב הרמב"ם, שכל אחד צריך לראות את עצמו, כאילו שמצווה אחת מכריעה את הכף. כמו שאתה שיש כאלה שהולכים לסופר, ואז רוצים להסתכל, ואומרים, אתה הקונה האלף, אז כאילו, אבל בגלל האלף, אז זה תעשה את כל ה... או למשל, לפעמים אתה מגיע לקופה ושמים לך משהו, זהו, הקופה נסגרה, נכון? ואז בעל הבית סוגר מחזור על הקופה הזאת מהבוקר. יכול להיות שאתה האחרון, סגרת לו את כל המחזור, שהוא צריך לאותו יום, אתה כאחרון. אחרון, אחד אחרון. אתה מה זה אומר? אחד אחרון. אחרון חביב. למה אומרים אחרון חביב? כל יהודי צריך לראות את עצמו היום, שכל מצווה שאתה עושה, יכול להיות שאתה האחרון שסוגר את השק, שהקדוש ברוך הוא צריך בשביל לדבור את כמות המצוות להביא את הגאולה. ולא סתם הרמב"ם כתב שכל אחד יראה את עצמו שכל מעשה שאתה עושה מכריע את הכף. זה לשון הרמב"ם. וזה סיום השיעור שלנו. איך אנחנו סוגרים את מה שלמדנו הערב? העולם, הגאולה תבוא בעזרת השם בעולם בקרוב ממש מיד, בכל רבדי הבריאה. קודם כל האומות יהיו כפופים למשיח במדבר. כל האומות, כל העולם כולו לדעת השם בלבד. לא יהיה שנאה ותחרות וקנאה. גם בעלי חיים כתוב שמשיח יבוא, ישפיע הגאולה עליהם, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. גם בצומח כתוב שמשיח יבוא, זה ישפיע על הצומח, האדמה תדרפה מכללתה. תצמיח גידולים באותו יום שבו נזרעו, משיח יבוא. לא כמו היום, אתה זורע, תחכה שבועות. משיח יבוא, עגבנייה באותו יום. יש משהו עם הלידה של האישה, לא? שבאותו שהיא... לידות קלות, בלי סבל. 6 בקרס אחד. עד באותו יום. המציאות העולם תשדר, כל האמצעים הטכנולוגיים,
שאין עוד מלבדו. אחרי שלמדנו את 4 צעדים לגאולה, אנחנו מבינים שכל התכלית של הדירה שהקדוש ברוך הוא רצה, שלמדנו בשיעור הקודם, תחילת פרק ל"ז, זה אך ורק בשביל מטרה אחת. למה הקדוש ברוך הוא לקח אותנו לבנות לו את הדירה כאן בעולם? כי הקדוש ברוך הוא מאמין רק במעשים שלנו, שאני ואתה יכולים לשנות את העולם, שכל מעשה שכל אחד מאיתנו עושה, הוא מייצר חיבור לשרשרת. נגיד הקדוש ברוך הוא רצה 300,000 חוליות. אם למדנו בשיעור היום שכל מצווה היא חוליה שמתחברת ל300,000 חוליות, יכול להיות שהמצווה שלנו עכשיו היא 300,000. והיא המצווה שמביאה את הגאולה. ולכן יהודי צריך להיות היום דווקא בשמחה בדור שלנו, כי אף יהודי לא יודע עד כמה שהקדוש ברוך הוא בחר בו להיות שותף להשלמת הדירה, להבאת הגאולה. בואו נקרא את זה בלשון של בעל התניא, ומאחר שכללות נפש החיונית שבכללות ישראל תהיה מרכבה לשם, הוא אומר, כללות החיות של העולם הזה, שהיא קליפת נוגה, תצא מטומאתה וחלתה, תעלה לקדושה להיות מרכבה לשם, וראו כל בשר ידיו, יופיע עליהם בהדר גאון עוזו, וימלא כבוד השם את כל הארץ, וישראל יראו עין בעין כבמתן תורה, כמו שכתוב בתורה אל הדעת. נמצא שכל התכלית של ימות המשיח ותחיית המתים, שהוא גילוי כבוד אלוקותו יתברך להעביר רוחתו מן הארץ, תלוי בהמשכת אלוקות ואור אין סוף, לנפש החיונית שבכללות ישראל בכל רמ"ח איבריה על ידי קיום ברמה וזה תעשה, ולהעביר רוח אטומה בשמירתה כל שעשה מצוות לא תעשה, שלא ינקו ממנה שעשה גידיה. אנחנו צריכים לעשות הכל שהמעשים שלנו יהיו נטו אור, וחלילה לא לתת לחושך, לעבירות בתוך העולם, להשתלט על העולם. לכן המדרש אומר, בשם חזקיה, שא פזורה ישראל, שעם ישראל נמשל לשא. מה השא? לוקה על ראשו או באחד מאיבריו, וכל האיברים מתחילים להרגיש. עם ישראל אחד חוטא, כולם מרגישים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, משל לבני אדם שיושבים בספינה. נטל אחד מקדח והתחיל קודח, אומרים לו חבריו, מה אתה יושב ועושה? אומר להם, מה אכפת לכם? אני קודח תחת הכיסא שלי. אמרו לו שהמים עולים ומציפים את כולנו. מוסר השכל, כולנו בספינה אחת. הפעולות של כל אחד מאיתנו משפיעות ומצטברות, ויחד כשרשרת מביאות גאולה לעולם. בקיצור, זה התכלית שלנו, לקדש את העולם בכמה שיותר מצוות, גם אם אחרים לא עושים. גם אם אחרים לא עושים, החידוש של השיעור של היום, תסתכל על המצווה שלך. אתה יכול להיות אחרון בשרשרת, שמכריע את הכף. שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. לעילוי נשמת תמר בת חיה. קדיש. אפשר לסגור. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפתח לדבר על הדבר מצוות